ערב טוב עם ישראל היקר, האולפן הפתוח כאן מהאולפן שלנו, היום לא מבחוץ, כאן מתוך האולפן, ירושלים, בירתנו הנצחית, התוכנית הרגילה שלנו עם השאלות והתגובות שלכם והאורחים שלנו, וכל מה שקורה בארץ ישראל הקטנה שמייצרת כל כך הרבה כותרות, גם לצערנו וגם רגע לפני תשעה באב, גם כותרות שליליות, אבל לפני הכל ככה, משהו שבאמת מפריע לי, מאוד מאוד, לא סתם הגענו היום לירושלים, לתוך האולפן כדי לדבר על הנושא הזה. מנסים לשנות לנו את המציאות, ואנחנו כאן כדי לא לתת לשנות לנו את המציאות. ואתם בטח חושבים עכשיו שאני הולך לדבר על הפגנות, על מנדלבליט, על... לא. תתפלו, יש דברים הרבה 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 יותר מסוכנים לעם ישראל. הרבה יותר מסוכנים. ותתפלו, הם לא בשמאל. הם בימין, ותתפלו לא בגוש הימין, אלא במפלגה הגדולה ביותר בימין, זו מפלגת הליכוד, שבמקום ללכד את השורות, מנסה לפצל את השורות. ועל מה אני מדבר, חברים יקרים? עלייך, חברת הכנסת שרן השכל, לדידתי, שעושה עבודה טובה בדרך כלל, ועכשיו פתאום בא לה להפוך את המדינה הזאת למדינת כל אזרחיה. מתוך הליכוד. איזו הצעת חוק? נישואין אזרחיים, בתוך השגרירויות. למה לא? אם מישהי רוצה להתחתן עם מסתנן, בא שרן השכל, נעשה וי, נקבל עוד אחד, עוד גוי, מה רע? ואני ככה כל הזמן יורד על נפתלי בנט, עם הרחבה לרפורמים, שאפילו צרצרים אין שם, רק בזבוזי כסף ומיליונים, ובסופו של דבר זה בא מהמפלגה, מפלגת הליכוד, ואיפה אתם? השרים והח"כים בליכוד, המפלגה הזאת שאמורה לייצג את רוב עם ישראל, זה כבר לא דגים, זו בושה וחרפה. דגים עוד עושים עם הפה ככה, אתם אפילו את זה לא עושים. כלום, ככה מעלה הצעה, עוד מעט אנחנו נעסוק בזה, מעלה הצעה, מגישה הצעת חוק, כבר ניסו ב-2018 ניסתה, ועכשיו זה מגיע, שרן השכל, מה קורה לך? מדינת כל אזרחיה, מתוך הליכוד, נישואין אזרחיים, את גם מכשירה? מה, השגרירויות הזרות זה רבנות? מה קורה פה? מה, השגרירות בלונדון עכשיו זה הרב, הרבנים כאן בישראל? מה קורה לכם שם בליכוד? מה קורה? אתם צריכים טיפולי המרה שם. מה קורה לכם? זה לא נתפס. מה שקורה שם לא נתפס. כל אחד מושך למקום אחר, זה נגד זה, הוא נגד זה, והמצחיק ביותר, שרק לפני שבוע אמרתם שאין משמעת קואליציונית, כחול לבן... לא נשמעים, כחול לבן, אתם בתוככם הורסים את מדינת ישראל, נקודה. צריך לומר את הדברים האלה בקול גדול, בלי להתבייש. ואני יודע שיש כאלה עכשיו בליכוד שאומרים, מרים עם מה, בועז תוקף, כן, כן, אכפת לי מהמדינה שלי, ואכפת לי מהעם שלי, אנחנו לא כאן כי אנחנו שוויצרים, ואנחנו לא כאן כי אנחנו אנגלים, אנחנו יהודים, ושרן השכל, מה, את מרימה את זה עכשיו כי אולי יש לכם איזה קומבינה שם שאת מרגישה שאפשר להעביר את זה? אז זה מה שאתם עושים עכשיו? תתביישי לך, תתביישו לכם גם בליכוד, שזה מה שאתם עושים במפלגה. יעני ימין, אתם שמאל ושמאל קיצוני. זאת האמת שצריך לומר. הרב דרור אריה, ערב טוב. ערב טוב. סליחה שאני ככה, אבל מרתיח אותי הסיפור. זה פשוט סלע קיומנו. המהלך הזה, אתה יודע, כשהקימו את המדינה, אז החליטו כולם על הסטטוס קוו. והחליטו כולם שבליבת הסטטוס קוו, נישואין זה כדת משה וישראל על פי ההלכה. כי המשמעות היא שאם יש רבנות ויש הלכה, אז אני יכול להתחתן עם המשפחה שלך, אתה יכול להתחתן עם המשפחה שלי. הכניסה של נישואין אזרחיים מפרקת את האומה. כן, אנחנו כבר ניגע כבר בנושא, זה חורבן בית בלי קשר ממש, ל... ממש, זה חורבן הבית הפרטי. הפרטי, כן, בתקופה הזאת בדיוק, הרב מנחם רוטנברג, נחמיה רוטנברג, סליחה, מסביון, רב בסביון, ולשעבר הרב של וינה. אכן. תודה שהצטרפת לנו, כבר אני אפנה לך בנושא הזה, ואביחי חג'בי, עורך דין אביחי חג'בי, שמלווה אותנו כאן. בימים האלו... תפתח שגרירות, תתחיל לעשות חתונות. יכול להיות. בימים האלו, בועז, אנחנו, אתה יודע, אתה מתחיל עם הפתיח, ירושלים, המאוחדת, אז בימים האלו אנחנו צריכים להגיד, ובעתיד גם ירושלים הבנויה. ירושלים היא נמשלת לנשמה של עם ישראל. עם ישראל הוא הגוף, וירושלים היא הנשמה. בלי נשמה... אבל יש כאלה שעושים את הגוף פה, מנסים לפגוע בגוף. ובזמן הכי, הכי, הכי לא נכון. ובזמן הכי לא נכון. אני רוצה, הרב נחמיה, לפתוח איתך בנושא הזה. אתה שומע את הדברים. הצעת חוק שמעלה
מעבירה היום שרן השכל, נאווה כהן כותבת ליכוד נקית חדשה. זה לא משנה גם ההגדרות. ההגדרות לא משנות. אותי, לי הפריע, לא רק ההצעה הזאת שיכולה לבוא מאחד כמו שרן השכל, זה לא כזה הפיל אותי מהרצפה, זה כבר היה ב-2018, לא כזה נפלתי. איפה נפלתי? שאף אחד מהליכוד כלום, לא מדברים. הם לא מדברים, מה הם יעשו אחר כך? כשתהיה הצבעה, חצי לא יגיעו, ואז יגידו עוד פעם סנקציות. הרי כל הסנקציות האלה, הרי מי שלא מבין עכשיו כל הסיפורים האלה, למה עשו עכשיו את הסנקציות האלה? אתם יודעים למה? שתי סיבות. ולא ספרו לכם סיפור אחר. הסיבה הראשונה כדי לרצות את החרדים, למה לא באנו לפעם קודמת, בואו תראו עכשיו אנחנו מענישים אותם. כאילו שזה לא היה מתוכנן מראש, הנושא של האמרה. אני קורא לזה אחרת, אבל בשביל שתבינו על מה אני מדבר, אל תאכלו את הסיפורים. הסיפור השני, למה? למה עושים סנקציות? צריך להעיף את שאשא ביטון. בשביל להעיף אותה, צריך תירוץ. אז עכשיו תירוץ, אנחנו עושים על כולם, והנה על הדרך מעיפים אותה. לא שאני לא בעד. אבל צריך להגיד את הדברים ולשים אותם על השולחן. הרב, אתה שומע את הדברים, באמת הצעה שאם קוראים אותה ואחר כך נקרא קצת מהדברים שלה, מכיס עוד יותר רק לקרוא את הדברים. אני רוצה להגיד לך דווקא, בוא, אז ערב טוב לכולכם, תראו. דווקא כרב שהיית, כששימשתי רב בחוץ לארץ, זה דבר מדהים, דווקא תושבי חול, יהודי חול, יש איזשהו גם איזשהו, איזה רעיונות שתמיד אומרים שחול רוצים אולי להתחתן ולא להשתמש ברבנות בארץ. תדע לך, הקהילות בחוץ לארץ, חשוב להם המעמד של הרבנות בארץ, לא פחות מאשר ש... דווקא כאילו, אנחנו מדברים עכשיו על הימים של ערב תשעה באב, האיחוד של העם היהודי. כמה זוגות בחוץ לארץ, בווינה, באוסטריה ובכל אירופה, שהיו פונים אליי, תעזור לנו להירשם ברבנות בארץ, כי הם מבינים מה, אני אגיד לך מה שהם מבינים. הם מבינים שהרבנות גם היא היום המאחדת וגם נותנת לך איזשהו חותמת לדורות הבאים. זה לא רק שמירה היום של הרבנות כאיזה נתון נקודתי. אתה אומר, תתחתן פה, תתחתן שם. זה לא רק פותח פתחים לא פשוטים, אלא ברגע שהזוג הצעיר דתי ולא דתי, והיום הרבנות פתחת עצמה הרבה יותר מונגשת בארץ. אני מדבר עכשיו בזווית הזאת שכבר הגעתי לארץ, ואני אומר לך שאני משרת, משתדל בנאמנות את הזוגות הצעירים האלה הלא דתיים. אבל בהנגשה, אני רואה את הרצון לשמוע לדור הבא. הרי מה יקרה פה? הרי ברגע שזה יצא מהרבנות, וזה יצא לכל השגרירויות למיניהם, וכל פעם הרעיון בא מחדש מזווית אחרת, מה שיקרה לנו, שבעוד כמה שנים, כל אחד יצטרך להסתגר בעצמו, ולהתחיל לעשות רישומים פרטיים. יש לנו, ברוך השם, רבנות אחת במדינת ישראל, דרך אף שמוכרת, אפשר לדבר כך וכך, אצל כל החוגים האורתודוקסיים היום. זאת אומרת, גם החוגים היותר קיצוניים אומרים... אין מחלוקת בתוך החוגים. אין מחלוקת, לא, בתור גם ההכרה הזאת של הרישום ברבנות, בכל המערכת האורתודוקסית אפילו, שכאילו יש כאלה שאומרים אולי, הרבנות לפעמים יותר ציונית, בסוף רישום ברבנות חשוב להם. יש גם עוד נקודה, סליחה שאני קוטע את הרב, עוד נקודה שחשוב לומר אותה. זוג צעיר שבא להתחתן שהוא אינו דתי, אבל הוא רוצה להתחתן כיהודי, לפי מה שצריך. וכשהוא מגיע ורואה, למשל, לפעמים שהתאריכים תפוסים לו באולם כזה או אחר, ואז פתאום הוא יגלה שיש שגרירות, בוא נעשה את זה שם. אפשרויות נוספות. כן, ואז גמרנו, כבר לא משהו רוצה גם לא יקרה, זה כבר יגרום, פותחים פתח, אמרתי את זה, למדינת כל אזרחיה להתבוללות. בוא נשים את הדברים על שולחן. לכן אמרתי, הרבנות יש לה את השמירה, ואני אומר שוב, השמירה הכל כך חזקה ששומרת אותנו, ואפילו אם אתה תופס זוג צעיר שברגע אחד תפתח לו את השגרירות וילך, הוא גם מתחרט על זה בשלב מאוחר. ולכן אפור, אנחנו שומרים היום, צריכים כל כך להגיד, דווקא הקהילות הפתוחות יותר, הפחות דתיות, להגיד תודה, בסך הכל, אני אומר, מבחינת העתיד. אני אומר לכם, אני אומר לך את זה בועז ולכולכם, שוב, הקהילות, אני מדבר אפילו על אנשים הלא דתיים בחול. אנשים שיש להם קצת קשר למסעות, אפילו הם מרגישים את עצמם כיהודים. הרב, תבדוק לי שאני אכן מאושר בארץ, ברבנות. אם אני נרשם פה, היינו פונים אליי בבית הדין בווינה או ברבנות בווינה. הרב, אם אני נרשם פה, אני אהיה מאושר בארץ? שואתם, למה? מה אתה פה תגור כל החיים? לפי המחשבה שלך, מה פתאום? הרב, אני רוצה לדעת שאני רשום בארץ. ברבנות בארץ. אז זאת אומרת, אנחנו... חותמת יהודית כשרה למעט דרים מארץ ישראל. לא רק חבל, אני אומר, אז הדאגה הזאת לדור העתיד שלנו, שלא נתחרט. זה יש, הגימיק הזה מאוד נחמד לפעמים, זה נשמע כזה, וואי, למה לא? כמו שאומר, הפרצה הזאת תהיה כל כך גדולה, שגם לא נוכל לעצור אותה. ההסתגרות תהיה פי אלף יותר, תהיה יותר בעייתית ופוגעת. כן, הרב. אני אומר, יש קורס מבל, אחד הקורסים היוקרתיים, הקצינים הבכירים. שחייבים לעבור אותו בשביל להתקדם. כדי להתקדם. אחת השאלות, קצין בכיר, פוגש את נציגי הציונות הדתית, פוגשו את הרב יצחק לוי. הוא אומר לו, אני קצין בכיר, יש לי הרבה איקסים על הנשק, מה לא עשיתי למען המדינה? למה כשאני רוצה להתחתן, אני צריך ללכת לקפריסין? למה נישואים אזרחיים? למה רבנות? למה שמה צריך את הרבנות? אז הוא ענה לו תשובה פשוטה.
יש רבנות כדי שהבן שלי יוכל להתחתן עם הבת שלך. אם אתה מפזר את הסמכות הקדושה הזאת, ואתה אומר, כל אחד מתחתן איך שהוא רוצה, יש בעיות של ממזרות, יש בעיות של יוחסין, אתה לא יודע מי נגד מי, וגם כמו שאמרת, הציבור החילוני אפילו, אני עשיתי זוג קצין בצהל שיצא עם בחורה שגרה בקיבוץ רפורמי, והיא אמרה, אני רוצה להתחתן כדת משה וישראל. שאלתי אותה, למה? היא אמרה, אני דואגת לילדים שלי. אני רוצה שהבת שלי תוכל להתחתן עם כל ישראלי במדינה. אני רוצה ששרן השכל, אני רוצה שהבן שלי יוכל להתחתן עם הבת שלך. את עכשיו הורסת את האחדות במדינת ישראל. את הפיקוח, את הבדיקה, את המינימום. את המינימום, בשם של שרן השכל יש את המילה, השכל, אין פה שכל. תראה, הרי למה היא אומרת שגרירות זרה? כי שגרירות זרה, מבחינה משפטית, נחשב טריטוריה לא של מדינת ישראל. עכשיו, זה פותח מדרון חלקלק ביותר להמון מקומות אחרים במדינת ישראל. בוא קח את הכנסייה הרוסית, את המנזר הרוסי, או הכנסייה הרוסית שיש פה, שזה נחשב שייך לרוסים. גם שם אנחנו נחטוף בגץ ויגידו, רגע, האם אפשר בשגרירויות הזרות? למה אי אפשר גם שם? ואז יתחילו בכל מיני מקומות בישראל שהם לכאורה מצויים מבחינה משפטית בנושא הזה, ויבואו ויפתחו משם את כל הפתחים לגבי נישואים אזרחיים. טוב, רגע לפני שנצא להפסקה, רגע לפני ההפסקה אני רק רוצה לקרוא את הדברים שכתבה היום שרן השכל. חלקם, הצעת החוק של נישואים אזרחיים בישראל בתחום השגרירויות הונחה אתמול לשולחן הכנסת, במדינת ישראל ניתן להתחתן אך ורק ברבנות, מצוין. הרבנות אינה מאפשרת לאזרחים רבים להתחתן דרכה, לדוגמה, אנשים שהיא פוסלת לחיתון כמו שלא עברו גיור כהלכה. מה את מצפה? שהתחתנו כאן גויים? מה את מצפה? שהבת שהתחתן עם גוי ולא תדע? מה את מצפה, שרן? עוד היא כותבת, אנשים שמשרד הדתות הטיל לדתם בספק, מצוין, כהנים לוויים גרושים, זוגות מקהילת הלהט"ב וזוגות מדתות שונות וכולי וכולי, היא כותבת כאן גם לפי ארגון משפחה חדשה, בדיוק את מה היא מביאה שרן השכל, ליכוד, ליכוד, ליכוד. איי, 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 נראה לי שאתם כל כך שם, אתם עובדים כל כך יפה בתוך הליכוד. זה פילוג, לא ליכוד. שתקום מפלגה חדשה כבר על הראש של הליכוד, זה מה שאתם עושים שם, אני לא מבין, לא מבין, באמת לא מבין את ראש הממשלה, איך הוא לא נותן שם סתירה ואומר להם, חבר'ה, תירגעו, אתם הורסים לנו את המחלקה. במקום ליכוד, פילוג. טוב, לא מבין. הרב נחמיה רוטנברג, תודה רבה לך. בבקשה. תודה שהיית דברים באמת חודרים וחשובים. ערב טוב, והאיחוד שלנו לקראת תשעה באב זה הדבר החשוב ביותר. הכי חשוב, הכי חשוב. שלא יהיה חורבן הבית גם, חורבן אחד כבר עברנו כזה רציני, שאנחנו מתאבלים עליו עד היום, הפסקה קלה ואנחנו מיד מיד חוזרים. האולפן הפתוח, חזרנו חברים יקרים, התגובות שלכם כאן, אושרת כותבת שרן השכל, מקהילה לנישואים האזרחיים, היא גורמת להתבוללות. עוד תגובות, אלי חג'בי כותב, ליכוד, התכוונת אולי לדגים שלא מדברים. דוד ספרינץ כותב, היא מצפה למדינת כל אזרחיה. ואני חייב להגיד שיש כאן, קרן כותבת, הליכוד הורסים את הבית מבפנים. ליכוד החדשים, יצחק חכימי כותב, המון המון תגובות על... על מה שדיברנו כאן, זה מפריע לעם ישראל. שרן השכל, תסתכלי כאן על התגובות בבקשה. בינתיים כמעט כל מי שהקראתי כאן, כמה שאני לא טועה, זה אנשים שאינם דתיים בכלל. תיכנסי, תראי את התגובות, עם ישראל, זה פשוט לא יאמן. מה קורה כאן? מה הם רוצים להרוס? מה הרעיון? אני לא מצליח להבין, באמת, אני מנסה לרדת לעומק הדברים. יש לנו כל כך הרבה צרות במדינה הזאת. אנחנו בוכים שלא מצליחים להעיף את המסתננים. ההצעה הזאת זה בעצם סידור למסתננים. כי כל אחד ימצא את החברה שלו, התחתן איתה, כבר אי אפשר לגרש. זה מה ששרן השכל עושה כאן. הם לא מבינים את עומק הדברים, מה שהיא עושה כאן. עכשיו דיברתי עם כמה חברי כנסת היום. מה פתאום? מתנגדים, מתנגדים. אבל היא עושה את זה היום, כי היא יודעת שהיום יש לזה רוב. יש שמאל, שנתניהו סידר עם הממשלה הפריטטית הזאת. יש את ליברמן שבשבילו זה חגיגה. זה ככה, אני אתפלא מאוד אם שרן השכל לא דיברה עם ליברמן בעניין הזה קודם, כי לא מעלים סתם הצעות, הרי הצעות מעלים שבודקים התכנות להצעות האלה, ובשמאל הרי יש לזה עניין, ובליכוד יש שם כמה חבר'ה שהם, לא יודע, שוחים נגד הזרם, פורל אולי, דג היחידי שזורם נגד הזרם, לא יודע, שוחים נגד עם ישראל, פועלים נגד עם ישראל, בתשעת הימים, רגע לפני תשעה באב, להעלות את ההצעה הזאת ועוד להתגאות בה.
אתה יודע, מחר אנחנו... זה משהו לא נורמלי, משהו, איזה ברגים חסרים פה במערכת. אתה יודע, מחר אנחנו נשב על הקרקע ונאמר את הקינה על נערות בבל, ושם הפסוק, אם אשכחך ירושלים, תשכח ימיני. בעצם אנחנו רואים פה תופעה שיש ימין, אבל הוא מוחק את הזהות. אם אין זהות, גם אין ימין. זה לא... אין משוואה אחרת. ימין אבל על מה? אין צורך בימין. אין צורך בימין. אם אין לך זהות, אם אין לך את ירושלים, אם אין לך את המהות של ירושלים. אנחנו לא פה חזרנו כמהגרים. חזרנו הביתה לציון, חזרנו הביתה לירושלים. שנים שמרו בכל הקהילות שלא להתבולל. תמיד נלחמו לניסויים באדיקות. אין דבר כזה שיכנס גוי. ועכשיו... גם במדינות שבהם היה משלטון אסלאמי, שבהם ממש היה קושי, עדיין יהודים... רגע, לפני שאתה ממשיך את התגובה של מלכה אביטבול, תשאירו אותה רגע למסך. אני לא דתייה וזה מאוד יפריע לי חתונות אזרחיות. אוי לנו להפוך את המדינה למדינת כל אזרחיה. אוי לנו ליום הזה. ואתם רואים שזה בא מאנשים שאינם דתיים. תראה, יש פה איזה קישור. זה גם בא בצירוף מקרים, אני אומר. בתקופה הזו. צירוף מקרים במרכאות כפולות. כי הם, בסופו של יום, כשאנחנו נמצאים לפני תשעה באב, הרי על מה נחרב בית ראשון ובית שני? בית ראשון ובית שני, בית שני נחרב, אין, כמו שאנחנו יודעים, על שנאת חינם. שתיים, זה מי שמכיר את כל המחלוקת שהיה עם הצעירים, כמו היום שאנחנו רואים, איך אומרים, בגלי התקשורת, הצעירים הם בהפגנות, הצעירים האנרכיסטים הם בהפגנות. שלישית, זה באותה תקופה מערכת המשפט הייתה את הקושי. זה התקופה שלנו. כפי שהיום האמון במערכת המשפט הוא אמון הכי נמוך שהיה בכל תולדות מאז קום המדינה, זה משתלב בדיוק בתקופה הזאת. תראה, אתה יודע, יש משפט, לפתח חטאת רובץ. זה אמר רב דרור פה, זה אמר אלוהים לקין, שאתה יוצא מהבית, החטאים הם יותר קלים, יותר קל לבצע. מה זה ראשי תיבות חטאת? חטאת זה חודשי תיבת אב תמוז. אלו החודשים שבהם לעם, ליהודים, הגורל של הגויים גובר על המזל של היהודים. אלו החודשים שבהם היהודים, בכל מאז בריאת העולם, בחודשים האלו, היהודים היו מבצעים, או יותר נכון, עושים יותר חטאים, היו יותר מחלוקות בחודשים האלו. חודשי טבת, אב, תמוז, הכל מתחבר לנו לתקופה הזו. אם זה ההפגנות של הצעירים, שכל כלי התקשורת, רק הצעירים, הפגנות חדשות של צעירים, אם זה המחלוקות... זה הפגנות אגב, מדינת כל אזרחיה, זה הפגנות. אם זה המחלוקת עם מערכת המשפט, גם אז בחורבן בית שני, היה טענות קשות, אם זה על שוחד וטענות קשות, הכל בסופו של יום, אם זה הפילוג שיש בעם היום, הכל בסופו של דבר מתנקז לתקופה. איזה חידוש פה. זה מעניין, גם אותם האנשים ששרן השכל דואגת להם, הם אותם אנשים שבהפגנות, אותם אנרכיסטים. נכון. אותם... מתיישב עם הכל. ארגוני הלהט"ב של הקרן החדשה, יש שם את הדגלים שלהם, אין גאווה בכיבוש, הם אומרים, במצעדים שלהם. כן, נחברו את הכל ביחד. הכל מחובר. בעצם מה המטרה? לנפץ את הזהות של מדינת ישראל. לכבוש את מדינת ישראל. לכבוש את ארץ ישראל. ולעשות טיפולי המרה למדינת ישראל, להפוך אותה ממדינה יהודית ודמוקרטית למדינת כל אזרחיה. ושבאים אליהם סיפורים, הרבנות לא מתפקדת, הרבנות לא עוזרת. עוד יפקו על הימים האלה. היום אתה נכנס לרבנות, צ'יק צ'ק רישום לנישואים, צ'יק צ'ק ליווי, הדרכות נפלאות, מענה מצוין, אבל רק על הרבנות אפשר, איך אומרים, יש פה כל הזמן חתונות, אני לא רואה שום בעיה, כל הזמן יש חתונות. אני גם לא מבינה, יש מה שנקרא מתוך שלא לשמה, בא לשמה. הקושי היום להתחתן פה, לעתים יש אנשים שמתחתנים ברבנות, אני מכיר גם כאלו מתחתנים ברבנות, שאם הייתה להם את האפשרות להתחתן פה בנישואים אזרחיים, הם מתחתנים בנישואים אזרחיים. ולפעמים מתוך שלא לשמה, בא לשמה. היא ברגע שהיא תפתח את אותו מדרון חלקלק, או ברגע שהיא תתקבל הצעת החוק הזו, למרות שאני חושב שאין לה סיכוי, גם היום בכנסת הזו אין לה סיכוי, המדרון החלקלק הזה יהווה להמון המון זוגות, שאם לא היה אותו, הוא היה מתחתן ברבנות, הוא התחתן בנישואים אזרחיים. אך ורק בשל העובדה שהיום, בשביל להתחתן בנישואים אזרחיים, אתה צריך לנסוע לחו"ל. כן, טוב, דניס דנה ברג'ל כותב פריימריז ולצאת לבחירות. אגב, נעדכן אתכם אם יהיה חדש בנושא הזה של אותו זיהוי שיש בגבול הצפון. אם יש איזה חדש או משהו, אנחנו מיד נעדכן אתכם בעניינים האלה. יש גם מתיחות. בנוסף לכל הדברים שאמרת, יש גם את המתיחות הזאת הביטחונית
בגבול הצפון. אני חייב להגיד לכם שאתמול ככה, כשהיינו שם, להבדיל מכל מה שדיברנו עכשיו, כששידרנו משם, אני ואליל ביטון רוזן, ודיברנו עם התושבים שם, איזה תושבים, איזה אנשים שאוהבים את ארץ ישראל, שגרים שנים על גבי שנים בקריית שמונה, באזורים האלה, לא מתרגשים מכלום, מדינה שלנו, יש לנו צבא חזק, קדוש ברוך הוא, ככה הם אומרים לך, אנשים שחיים שם, שורשיים אמיתיים של ארץ ישראל, תענוג. אני הייתי שם ביום ראשון, בקריית שמונה, בדיון בבית משפט, וגם הסתובבנו, היינו באביבים בכל מיני מקומות. רק על זה הייתי שולח בדרך לשופט לדרך, הייתי אומר, פאקה, עזוב. הכל היה כרגיל, אני לא ראיתי שם שום פאניקה. אגב, משהו חדש עם הנערי גבעות וכל אלה שעוצרים כל הזמן אצלך, יש משהו חדש בתיקים האלה? עולם כמנהגו נוהג, המשטרה ממשיכה עם אותה אכיפה בררנית. אגב, בתי משפט גם לעיתים פוסקים ומבינים שיש פה אכיפה בררנית, שהמשטרה, אם זה יחידת הימר של מחוז שי, שזה יחידה מרכזית של מחוז שי, שהם מתעסקים, לפחות שם המחלקה הלאומית מתעסקים נטו בעניינם של יהודים, שתבין, מחלקה שקימו אותה בשביל להתעסק אך ורק בפשיעה יהודית, ולעיתים גם בתי משפט מבינים שהאכיפה בררנית הזו, נכון, פשיעה לאומנית, היחידה המרכזית לפשיעה לאומנית. שיש קשקוש בכפר, הם ישר בקשר עם הצבא, מקפיצים את הגדוד, הגדוד בא, נכנסים לכפר. לזה יש כסף, יש הכל. זה נקרא היום מעשה טרור גרפיטי. כן. מעשה טרור. אבל את האבנים שזורקים יום יום, כפי שאנחנו מביאים יום יום פה. זה פינוי, זה פינוי כביש. אי אפשר לך. זה מפנים, מפנים. דיברת בועז על גבול הצפון. זה עוד דבר מעניין. מתי החיזבאללה מתעורר? פעם הקודמת זה היה לבנון השנייה, אחרי ההתנתקות. הוא תמיד מסתכל על החברה הישראלית. מה קורה בחברה הישראלית? יש לו תזה. החברה הישראלית אוכלת את עצמה מבפנים. ברגע שהוא מזהה סדקים ברוח, ברגע שהוא מזהה שאנחנו מבולבלים, יוצאים אחד נגד השני. הם שולחים את... גם חשוב לדבר. כבר אמרו חכמים, כשהעם ישראל מפורד, זה אז אומות העולם גוברים עליו. אחרי ההפסקה אנחנו נדבר גם על הנושא הזה של המריבה בתוך העם, היא לא כזאת כמו שהם ציירים אותה, כמו שהנשיא היום צייר אותה. חשוב גם לשים את הדברים על השולחן. אנחנו נצא להפסקה קצרה, אחריה כאן עוד אורח ועוד נושאים, וגם הדברים שלכם מיד חוזרים. האולפן הפתוח, חזרנו חברים יקרים, רק עוד תגובה אחת ככה בנושא שדיברנו, בנושא של שרן השכל, החוק הזוי הזה, הצעת החוק הזאת שצריכה לעוף מסדר היום במדינת ישראל, בכלל לא צריכה לעלות. כותב שאושר פודולסקי מנהריה צופה בנו, מבקש שנעזור למנוע את החוק הנוראי הזה. זכות הרבים תלויה בנו, כך הוא כותב, תלויה בכולם, בכל עם ישראל, חברים, לא לוותר. אתם יכולים להפגין ליד הבית של זה וליד הבית של זה, על זה צריך להפגין. על זה צריך להפגין. על הזהות שלנו צריך להפגין. על מה נפגין? על מה נפגין? שנקום בוקר אחד ולא נדע עם הילדים שלנו חיים? שהם לא ידעו עם מי הם חיים? ופתאום תגלה שהם לא יהודים? לא יודע, באמת לא מצליח לה... יש דברים נשגב מבינתי. דברים שהם ממש אני לא מצליח לתפוס אותם. יוסף ברוס, סתרת כהנים. ערב טוב. אחד המקומות החשובים והמיוחדים. נכון. אז ערב טוב לך, ורגע לפני תשעה באב, חשוב עלינו לדבר גם על הנושא של הכותל הקטן. הרבים לא מכירים, לא מכירים. בכלל, אין להם מושג. נכון. אז בעצם הכותל המערבי הוא קיר, בעצם הקיר המערבי של הר הבית, הוא האורך שלו 488 מטר. אנחנו, מה שכולם מכירים את רחבת הכותל המוכרת, היא בעצם הקצה הדרומי ביותר. הקצה הדרומי של הכותל המערבי. ויש עוד נקודה אחת חשופה של הכותל המערבי, והיא במרכז הרובע המוסלמי, מה שנקרא הכותל הקטן. שער הכותל המערבי, עליו קדושתו, הוא מכוסה בבתים של ערבים. אבל הכותל הקטן, כשמו הוא מקום קטן, אינטימי, מתוק, אבל הוא לא כל כך מוכר לציבור. הסיפור שלו הוא סיפור מאוד מעניין, כי כשהתחילו את חפירות הכותל, אז התחילו לחפור את מנהרות הכותל, והיה חשש שכל הבתים מעל יקרסו. אז שם הביאו שם חברה אדריכלית מאוד גדולה כדי לחזק את הקשתות שם, ותוך כדי החיזוק הם כאילו קדחו בתוך הכותל, בתוך הכותל הקטן. ושאר הזדעקה, זעקה גדולה, איך פוגעים באבני הכותל, אבני הכותל ששכינה לא זזה מהכותל, ואבנים כל כך קדושות, ופגעו במקום, ומאז התחילה איזושהי התעוררות וחשיפה למקום. עדיין המקום בכלל לא חשוף, ולדעתי הנקודה הקשה ביותר היא שבעצם
מדינת ישראל או הגורמים הרלוונטיים לא לקחו אחריות על הכותל הקטן. זאת אומרת, הכותל המערבי, יש את הרב של הכותל המערבי ורב המקומות הקדושים, אבל הכותל הקטן אין שום גוף, על אף קדושתו. צריך לזכור שהקדושה של הכותל היא בעצם מהקרבה לבן השתייה ולהר הבית. מה צריך לקרות כדי שדבר כזה... זאת אומרת, יש פה איזה הליך משפטי? תראה, איזה... באופן עקרוני זה... הרי היועמ"ש ישר עם הכיפה על הראש שגיד שאסור. אז יש בזה מחלוקת משפטנים. יש דעה שאומרת שכל מקום שהוא הכותל, הוא לא צריך הכרה מיוחדת. עצם זה שהוא הכותל, הוא אוטומטית נחשב מקום קדוש. אבל גם אם... צריכים לא להכיר יש... בו ככותל. לא, לא, הוא מוכר ככותל לכל דבר. אבל זאת אומרת, זו דעה שהיא, לדעתי, הדעה הנכונה, אין מה להכיר. רק צריך בפועל לפעול. אבל גם לדעה שלא מכירים, צריך משרד הדתות, שהוא אחראי על המקומות הקדושים. צריך להגיד, מיוחד אנחנו ערב תשעה באב, שאנחנו מבקים... מכילים את הריבונות. בוכים, לא צריך, זה החלטה, החלטה כל כך פשוטה. מה זה אומר? יש כיסאות לשבת, יש תאורה... ניקיון מסודר, דברים בסיסיים, אני לא רוצה לקחת את זה שלב אחד קדימה, שיש שם פחי זבל ויש שם זבל מסחרי שנים שנמצא במקום, שפשוט פוגע בקדושה, אנחנו כולם עולים לכותל, אף אחד לא ישכח את הבר מצווה שלו בכותל, מקום כל כך מפואר, והנה יש עוד כותל שהוא המשך ישיר והוא אפילו במידה מסוימת יותר קדוש, ומדינת ישראל, משרד התות לא מכילים, לא לוקחים את האחריות על המקום הזה, ולא נותנים לו את הכבוד ואת הקדושה הראוי לו. כמובן שתמיד זה המקום להגיע לכותל, להתפלל בכותל, מיוחד בימים האלה, אומנם עכשיו בתקופת הקורונה זה קצת יותר מורכב וקשה, ואנשים לא מגיעים להתפלל לירושלים, אבל ההתעוררות ולחזק את הקריאה, כן לבוא, כן לחזק, כן להכיר את המקום הזה, זה קריאה מאוד מאוד חשובה. אגב, שם יש מירה בכותל הקטן, זאת אומרת, יש כוחות ביטחון כמו שיש בכותל שאנחנו מכירים? אז מבחינת הבטחה וביטחון המקום מאוד מאובטח, לא בהכרח בגלל הכותל הקטן, אלא בגלל שיש שם ממש קרוב כניסה להר הבית, והכניסה להר הבית... אבל כל הקטע הזה של יש דעות לכאן ולכאן, הדברים האלה, הרב דרום, משגעים אותי, באמת. אגב, לפני שאני ממש... רגע, אני ממש מכניס בסוגריים משהו שהוא לא קשור, אבל אנחנו, מאחר שאנחנו תוכנית באונליין, אני רוצה לדווח שבליכוד עצרו את המהלך. ראש הממשלה נתניהו נתן הוראה לעצור את המהלך להדחת מיקי זוהר. זה נראה לי גם כן איזה תרגיל, לרצות את זה, זה מרצה את זה. עשינו בכאילו, הכל בסדר, עכשיו כולם נרגעים. אז תירגעו שם באנשי הליכוד. אנחנו לא רגועים ממה שקורה אצלכם, אבל זה סיפור אחר. אני חוזר רגע לעניין הזה. באמת, מפריע לי הרב דרור, שאנחנו כל פעם אנחנו מדברים, למשל בריבונות, האם ככה, האם כמו תוכנית של טראמפ, האם כמו זה, האם כמו זה. הכותל הקטן, האם זה, האם... מי שואל אותנו בכלל? שואל אותם. כן, לא, אבל אני גם אומר אותנו. אנחנו קיבלנו את הארץ הזאת, מחובתנו לשמור עליה, ירשנו אותה, קיבלנו אותה, וכל יום אנחנו מתעסקים מה הוא אומר ומה זה אומר. זה לא נורמלי, זה כאילו עכשיו מישהו, אני אגיע עכשיו הביתה, אליי לבית בקריית אתא, ויגידו לי, רגע, רגע, אל תיכנס הביתה, אנחנו נחליט אם אתה יכול להיכנס. מה זה? נקרא תסמונת הגלות. יצאנו מהגלות, אבל הגלות לא יצאה מאיתנו. אתה סוחב 2000 שנה את התחושה שאתה לא בא לבית, וגם כשאתה מגיע למקום הכי קדוש שלך, אתה מסתכל ימינה ושמאלה, המושג של גאולה, זה עצמאות. עצמאות זה אומר שאתה נגעל מהתלות. נגעל מהתלות, אתה לא תלוי במה שאומרים אחרים. בשום מסגד זה לא יקרה, בשום מנזר זה לא יקרה, להבדיל אלף, אלפי הבדלות, ודווקא בלב, ודווקא בלב, חיים באיזושהי תפיסה שרגע, שפה אתה מזיז אבן, אתה יודע, שאומרים בירושלים, אתה מזיז אבן, כל העולם רועש ורוגש. זה נכון, כי באמת זה הלב. אבל... מצופה מאיתנו לעמוד על שלנו. It's my place, איך אומרים? מצופה מאיתנו להזיז את האבנים דווקא שירשו. נכון, נכון, נכון. זה שלנו, הנה אנחנו מזיזים, זה שלנו. ואיך אמר בגין, ואם מישהו ירצה להקם את האף, אז יהיה לו אף עקום, שלאף עקום. או שלא יהיה לו אף. אני רוצה להגיד לך עוד נקודה, שיש פה שתי כיוונים שצריך ללכת אליהם. א', באמת הפנייה למשרד הדתות, שבאמת פשוט יקבל את ההחלטה. זה לא החלטה שעולה עוד הרבה כסף. אבל אם הוא מקבל את ההחלטה, זה נגמר? הוא מקבל, בטח, בוודאי. יאללה, יופי, שר הדתות, תנסו להשיג חברים על הקו, בוא נסגור את ההחלטה הזאת פה. אני גם אומר שיש... לדעתי, בכלל לא מודעים לזה. לא, אנחנו הבאנו את שר הדתות לביקור, הוא מודע לזה, מודעים לזה. איזה מהם, כי כל יום נוכחי. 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 אני אומר, בוא, אז גם בזה אנחנו חייבים לבוא ולשמיע את הקול הזה.
יש חברי כנסת חרדים, יש שר דתות חרדי. איפה אתם? גם בסיפור של שרן השכל, גם בסיפור של הכותל. מה קורה? אתם בקואליציה... לעשות הכותל מעניין אותם? על מה מדברים? לא מעניין אותם. רק על התקציבים? מדברים רק עכשיו על מה יהיה המענק? יש לכם אחריות לדורות להגן על קודשי ישראל? לא מעניין אותם. זה שמעתם שם? לא מעניין אותם. לצערי לא מעניין אותם. הרב צודק, לא מעניין אותם. אני רוצה להגיד עוד דבר, שיש פה גם איזה אקט פוליטי, וזה כן נכנס להיבט בין ימין לשמאל. ברור, כולם מבינים איפה המקום הזה נמצא, ומה הקדושה של עולם היהודי, ומה יהיו ההשלכות שלו. ולכן יש גורמים באמת ברמה הפוליטית שנמנעים מהדבר הזה, שלא בצדק מוחלט, וזה פגיעה היסטורית בעם ישראל, פגיעה היסטורית. ולכן יש עוולה שחייבים לתקן אותה, ודווקא בימים האלה אנחנו שוב חוזרים וקוראים. אני רק רוצה להגיד עוד נקודה אחת. יש שר דתות חדש, כן? רב יעקב אביטן, הוא אדם מאוד מאוד חביב ורציני. בוא, תרים את הכפפה הזאת, תעשה משהו רציני, תחזיר את הכבוד לכותל, המקום הכי, הכי בסיסי, הכי קדוש לעם ישראל. בוא, ניתן לך פה את הקרדיט, בוא, אז נזמין אותו לפה, על הכותל, תן את האישור הנורמלי. אני גם חושב שיש עוד נקודה אחת, שככל שיבואו יותר אנשים למקום, ככל שיהיו יותר ביקוש... תודעה. תודעה תעלה, וממילא... זה מתחיל מהתודעה. בדיוק, הזעקה של הציבור תעלה. אז רק, תסביר לעם ישראל, הוא מגיע, איך מגיע לכותל הקטן? זה מאוד מאוד פשוט. יש, א', יש שילוטים בכל רחוב, אבל לצורך העניין, אם יוצאים מרחבת הכותל, דרך המנהרה לכיוון... בווייז יש? בווייז. אולי, יכול להיות. אתה עושה ווייז לקפוצך פלסטיין. קח אותך ברכב דרך כל העיר העתיקה. סילואן, הפסטה של מוחמד. בכל אופן, אבל דרך רחוב הגה יש פנייה אחת ימינה דרך שער הברזל, מאוד פשוט, מרחק של, אני חושב, 300-200 מטר. עושים גם סיורים מסודרים. עושים גם סיורים כל הזמן, אבל באמת, גם בתשעה באב, גם בתקופה הזאת, ובכלל, עכשיו ירושלים קצת... מחכה ומצפה למסיירים ולמטיילים שתמיד מגיעים בתקופות האלה ובכלל, אבל הכותל הקטן הוא ככל שיהיה יותר חשיפה, תודעה ומודעות למקום הזה, ממילא דרישה תעלה, ואז כבר זה יהיה בלתי נמנע, מעבר לזה שכמו שאמרתי קודם, צריך לחבר וצריך לדרוש את זה, וזו דרישה שצריכה לעלות, ומשרד הדתות צריך לקבל את החלטה מאוד מאוד פשוטה, וזה הכל נמצא בידיים שלנו. קיצור, לחבר את הרוחניות עם החומריות, שזה החלטה של משרד הדתות, וזה יקבל את זה. וזה בניין ירושלים. נציגי הציבור לציבור. קודם כל, שיהיו מחוברים לעם, לרכשם, למי ששלח אותם, ואז הכל יעבוד. ואז הכל יעבוד. הם פשוט מנותקים, מורמים מהעם, מנותקים, חיים להם באיזה סרט, שאם מדיחים את זה ומדיחים את זה, זה צריך לעניין אותי עכשיו בבית. הם חיים בסרט. טוב, יוסף ברוס. אמרתי נכון. אמרת נכון. עטרת כהנים, תודה רבה. תודה רבה לכם. אני לוי, אני זה שרק נוטל את הידיים לכהנים. יש לנו הרבה דברים משותפים, כי גם אני. לא, זה ששאר. יש לי יתרון אחד, בכסף צריך לוי, אחד, מקסימום בסוף אחרון. אני תמיד שאני בא, אם אני רוצה, אני עולה. יפה. אחרי, אין הרבה. אין הרבה. מה שכן, ללוויים הם צריכים לשיר. אם אני אשיר, יגידו שאני לא לוי. אז צריך לומר את הדברים האלה. תתמקד בשטיפת ידיים. תודה רבה, ושיהיה צום קל. אני חייב רק לקרוא כאן איזה ידיעה. אני יודע, זה לא קשור תמיד לתוכניות הדברים האלה, אבל מאוד חשוב, כי כואב הלב, הרב יהודה ליבמן, ממגדלים, שהוא היה בעבר מיצר, שהוא תרם כליה, נפצע מאוד קשה בתאונת דרכים, בין תפוח למגדלים, מבקשים להתפלל להחלמתו גור אריה יהודה בן רחל. רק בשורות טובות, יצער, זה אנשים. תורמי הכליה מספר אחת בישראל. לכן היה חשוב לי להעביר את הנקודה הזאת, שיהיו רק בשורות טובות והחלמה מהירה, הפסקה קלה, ואנחנו מיד מיד חוזרים. האולפן הפתוח, חזרנו, חברים יקרים, מצטרף אלינו לחנן וולף, סמנכ"ל תנועת אריאל. שלום וברכה. אלן, עוד מעט אנחנו נדבר גם על הסמל של התנועה, ולמה הוא מוביל, ומה החשיבות, וכל הדברים מסביב. לפני זה גם אביחי חג'בי, גם הרב דרור, אני רוצה לדבר על הנושא של הגירוש. 15 שנה גוש קטיף, הרב היה בכפר דרום. זכיתי. והיום במקרה גילינו, אני שמעתי את הסיבה שהרב הגיע, ואז התחבר גם סיפור שלי, עוד מעט אנחנו נספר, אבל הרב הגיע לכפר דרום בגלל מה? היה את פיגוע האוטובוס הנורא. אוטובוס הילדים. אוטובוס הילדים, שטלטל את ה... שנת 2000. כן, טלטל את המדינה כולה. משפחת כהן, ילדי משפחת כהן עם הפגיעות הקשות מאוד בגפיים, שם הרוגים, משפחת ביטון, גבי ביטון, השם מקום דמו, ומשפחת עמיתי, מירי עמיתי, השם מקום דמה,
המון ילדים פצועים, המון המון ילדים פצועים, וזה טלטל את המדינה כולה. ואנחנו הלכנו שם בעקבות כתבה של, בעיתון של שבת, עשו כתבה על אחת המשפחות, על יוסי וחלי, שהיא נפצעה מאוד מאוד קשה ברגל. חלי הבת, כן. חלי הבת, חלי חדדה. הייתה בת שמונה. הייתה בת שמונה. מה שהם שידרו לעם ישראל זה היה גבורה. אנשים שחיים תחת אש באופן שבאמת לא, לא, זה לא הגיוני, לא נורמלי. מרגמות היו באזור. מרגמות. אתה פותח את הבוקר בחניון, יש לך ארבע טנקים, יש לך מגים ששורקים כל הזמן. פשוט בקו האש, חיים בקו האש. שתי פלוגות על יישוב, ואתה רואה אנשים עם עוז, עם המון אהבת ישראל, מחוברים חזק חזק לצבא. אתה מגיע בשבת, רבים על החיילים, איפה חייל אוכל? אתה אוכל אצלנו או לא, אתה אוכל אצלנו? כסה יום הזיכרון תמיד ביחד עם החיילים, 100% מילואים, 100% אהבת הארץ, עוצמה. אנחנו הגענו בעקבות הפיגוע. בעקבות הכתבה, זאת אומרת, גם, זאת אומרת, זה התחיל מזה. והזכרת את חלי דוד, חלי חדד. היום היא כבר רייפן, אם אני לא טועה בשם, התחתנה לו לפני תקופה. אבל אני, בסיפור שלי שחיבר, לא יודע אם אתם מי מכיר, מי לא מכיר, אבל לפני 6 שנים פנתה חלי בפוז, בהודעה לפייסבוק 0404, שלום לכם, אני לא הכרתי אותה, שלום לכם, אני נפצעתי אז בפיגוע, הייתי בת 8, כתבה לפני 13 שנה, אז זה היה לפני 13 שנה, לפני 6 שנים, ואני מחפשת את החובש מגולני שהציל אותי, שסייע לי, עזרה ראשונה לי, ולאחרים, 13 שנה אני מחפש אותו ברדיו, בעיתונות לא מוצאת. פרסמתי פוסט, יום שישי זה היה, בכלל הייתי בחוף הים, עזבתי את הכל, פרסמתי, אמרתי חשוב. באמצע ריצה. באמצע, כן, אני תמיד ככה, כמו זה מחור עם הדבר הזה, אבל זה מה יש. ראיתי קופץ משהו מ-04 וראיתי, פרסמתי. 10 דקות אחרי, הדוד, האח, כל המשפחה שם הגיבה, הנה, עורך דין יניב ים פרץ, שאתה גם מכיר אותו. אדם נפלא, באמת איש נפלא. ואיך שאני מפרסם את הכל, והכל רץ, אני מקבל טלפון מהתוכנית של יואב לימור. אז ב-12, ואומרים לי, תשמע, יואב לימור כתב אז את הכתבה, והתמונה היא משם. אז בואו נעשה את הפגישה אצלנו באולפן, והבאנו אותם והפגש אותם לראשונה בתוכנית בוקר, היה מרגש, באמת, ואז אתה רואה את עם ישראל היפה, וכל הדברים האלה מסביב. טוב, חוזר אליך אלחנן וולף, סמנכ"ל תנועת אריאל. הסמל שלכם, מהו? הסמל שלנו בנוי מ... בעצם מעם ישראל, הוא בנוי היום מבית מקדש, שבעצם מסמל את האחדות שלנו. השם שלנו, מה זה אריאל? אריאל זה בית מקדש. בעצם יש מספר שמות של בית המקדש, אריאל זה אחד מהם. הדבר שאנחנו מנחים אותו... שווה אריאל שידעו, שהם גרים במשהו שמסמן את בית המקדש, כן. לא יודעים. וחלק מהפעילות המרכזית שלנו, והדבר הזה, זה בעצם תודעת מקדש. תודעת איפה אנחנו נמצאים, איפה אנחנו יכולים להשפיע עם ישראל בתקופה אותי. במיוחד בימים האלה, תשעה באב, ימי בין המצרים, זה ימים מאוד מאוד, מאוד קשים מבחינת ההיסטוריה של עם ישראל. ומה אנחנו מכניסים? אנחנו מכניסים את התודעה הזאת, לא לקחת את המקום הקשה והנוראי, אלא בעצם איפה אנחנו לוקחים את זה היום. מדינת ישראל לפני 1950... טלפון רק תוצא מהכיס, כי הוא מרעיש לנו, כן. דבר. מדינת ישראל 1950 שנה חרב את המקדש. מה קרה מאז? המון בכי, המון מספד, ושום דבר לא יקדם. לפני 70 שנה זכינו למשהו מאוד גדול, זכינו להקמת מדינת ישראל, בעצם מקום לעם היהודי. אבל מתוך זה מה קרה? איפה עם ישראל נמצא? איפה עם ישראל היה? בעצם המקום שלנו בתור תנועה, זה לבוא ולקחת את המקום הזה שהשליחות עכשיו להראות מה חסר לנו ואיפה אנחנו יכולים להתקדם. לא בתוך מקום של בכי, מספד, אלא בתוך מקום של שליחות ועשייה. ואיפה זה בא לידי ביטוי? זה בא לידי ביטוי, ביום יום. איך אנחנו מדברים לאנשים סביבנו, איך הפעולות שלנו, איפה הן מתקיימות, מה הם עושים, אם זה אביך יוך למישהו שיהודי שיקרם לעוד איזה מצווה, עוד איזה עשייה, משהו טובה שישפיע עם ישראל, עוד איזה אחריות, איזה ציבורית, אם זה בין הקהילה האתיופית, בין אם זה לצרכים מיוחדים, בין אם זה קליטת עלייה, או בין אם זה קשר עם יהדות התפוצות. הכל לעשות משהו טוב, להשפיע משהו טוב, כי השליחות היא לא לדבר על הרע, היא לא לדבר על הפילוג, כמו שקורה היום לצערנו הרבה בתקשורת. לדבר איפה מה משותף, איפה אנחנו יכולים להתאחד ביחד ולעשות טוב. האמירה שלנו היא מאוד רואה. יש את הקודש, את התורה, את המעשים, אבל יש גם יש את המעשה, את עולם המעשה. ובתוך זה אנחנו רוצים לחבר את האנשים ולהשפיע. עם ישראל היפה. עם ישראל היפה. הרב לקח את המילים. וזה השליחות שלנו בתנועת אריאל.
אבל מה שהוא אומר בעניין של מי בין המצרים לתשעה באב, זה באמת תקופה שבה שתבין, גירוש ספרד, נפלה ביתר, בתקופה הזו נודע לדור הם בני ישראל במדבר שהם לא הראו את ארץ ישראל, זה לא, הכל מכוון, וגם גוש קטיף, הכל מכוון, ושתבין זה, אגב, אנחנו היום, אנשים רואים היום את תשעה באב כאיזשהו אירוע דתי ורק לדתיים, איזשהו צום רק דתי. אני מזכיר לכם שכבר לפני יותר מ-70-80 שנה, ברל כצנלסון, שהוא היה אחראי הפועלים ואחראי תנועות הנוער מטעם מפלגת העבודה, כשתנועות הנוער רצו לצאת בתקופה הזו, בתשעה באב, לצאת מה שנקרא לטיול בשנתי, הוא אסר ואמר שמי שיוצא בתקופה הזו זה מעיד רק על מה שנקרא חוסר ידיעה, ולא מבין כמה התקופה הזו זו תקופה שהיא חשובה לעם ישראל, כי החורבן הזה, החורבן של התקופה הזו שהביאה חורבן לעם ישראל, היא בסוף גם צריכה להביא את אותה אחדות ועצמאות לעם ישראל. שזה דבר מאוד חשוב. חידושים היום, היום הצד של החידושים... בתשעה באב, אומרים חז"ל, נולד המשיח. זאת אומרת, דווקא נקודת השבר... מה זה מנחם אב? מי זה מנחם? מנחם, הרי למשיח יש ארבעה שמות. יש מנחם, יש את שילה, יש את חנינה וינון. אז מה זה מנחם אב? זה כשמנחם, המשיח יבוא, אנחנו רוצים שיבוא בחודש אב. דווקא בנקודת השבר מתחילה הצמיחה החדשה. ואנחנו דווקא, אולי ישמע, אולי ישמע שכיתרנו קצת פה, אבל כל הדיבור שלנו זה בשביל לשמור על אחדות ישראל. אם לא נשמור על הזהות הזאת... איך אגב בתנועה עכשיו עם הקורונה, עם החניכים, מה... אז בואו נפרגן. היום קיבלנו חזרה אישור לפעול בקפסולות, אחרי שהשר אלקין טרח רבות כדי להחזיר את תנועות הנוער. אבל לא עשיתם הפגנות לפני, צריך לומר, לא הפכתם את המדינה. עשינו, אלינו תודה. באתם עם דגלים שחורים. אלינו תודה, עשינו יום אחד שהגענו כן לגן הוורדים, אבל אמרנו, אנחנו לא מפסיקים לפעול, אנחנו פועלים במישור שמאפשרים לפעול, זה היה במישור הווירטואלי, אבל חזרנו ועשינו, המטרה שלנו הייתה מישור הווירטואלי ומישור המתנדבים. לקחנו את כל הנוער שיש לנו, הנוער הבריא והטוב והאיכותי, ואמרנו, אתם אחר שליחים של עם ישראל, עם ישראל זקוק, נכנסנו תחת פיקוד העורף, תחת העלונקה, ובעצם עשינו התנדבויות בכל רחבי הארץ, מקצרין עד אילת, ויצאנו לעשות, יצאנו לבודדים, יצאנו משפחות מצוקה, הוצאנו ילדים, צרכים מיוחדים מהבית, שקצת ליתן למשפחות האחרות לנשום. קחו איתכם את האנרכיסטים האלה, שיעזרו לכם קצת להביא משלוחים, שאין להם תעסוקה. יש להם כסף, הם יכולים להביא מסעיות. לשתות ולהסתמם ולרים דגלים שחורים, שיבואו לעזור להזכירים. אתה כאן לא בטוח לאיפה תגיע המסעית. ושיתחילו לנסוע איתה, בסדר, אני פשוט לא יודע לאיפה היא תגיע. אתה רואה שם את ה... טוב, זה לא מתאים בכלל להזכיר אפילו את הדברים האלה. אגב, רגע, כמה צומות יש? נו, מה אתה עושה לי עכשיו, חידון תנ"ך? לא, סתם, כמה צומות יש? שישה צומות. שישה צומות. יש גם בימי שני וחמישי באלול, אבל זה שישה צומות. אז אני צדק. והסימן שלהם, הסימן שלהם הוא קל. איש אישה, איש צום גדליה, אישה, מגילת אסתר. יפה. ארוך, קצר. היום הצום הארוך ביותר, הוא 17 בתמוז, יום הצום הקצר ביותר, יום הצום, קצר ביותר, הוא 10 בטבת. נשארנו עם שחור לבן. שחור... כיפור. לא, שחור... תשעה באב. לבן, כיפור, סיימנו. יפה. פשוט. היום... חידושי אחרי. הוא בורא. כן, אנחנו נזדקק לך מדי פעם, זה בהחלט מעניין. הרב, ממש בדקה, לפני סיום, ככה, על הצום, על החשיבות, על ה... זה באמת, כמו שדיברנו לפני כן, המטרה של הצום הוא לא העינוי כשלעצמו, אלא זה מין עצירה כזאת. אנחנו עוצרים לעשות חשבון נפש. על מה? חרב בית המקדש. שלוש עבירות שפירקו את החברה, עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים, מה שמנסים לנו, לעשות לנו היום בכל מיני דרכים של המרה. שפיכות דמים זה יכול להיות בדיבור לא יפה, שאתה שופך את דמו של חברך, לא תנאף, מה שאנחנו מנסים לעשות לנו פה בשינוי של חוקים. והחטא הנורא ביותר בחורבן בית שני היה שנאת חינם. צריכים לעשות חשבון נפש ביום הזה ולבנות מחדש את החברה ולבנות מחדש את סל הערכים שלנו. ביום הזה אנחנו בעצם מתכנסים ואנחנו מבינים שבלי ירושלים, בלי המקדש, אין חיים. הרב דרור, תודה רבה. שיהיה צום קל. אלחנן, צום קל, תודה רבה.
גם לך חג'בי, תודה רבה. תשלח לי קצת חידושים, אני רואה באת היום עמוס. עד כאן חברים, האולפן הפתוח, מחר תוכנית מיוחדת לתשעה באב. חשיבות, ככה מירושלים כאן. רוצה להודות לכם שלקחתם חלק בתוכנית, שיהיה צום קל, הרבה טובות ורק בשורות טובות, רק בשורות טובות לעם ישראל. זה מה שצריכים עכשיו, אחדות, חיבוק ואהבה. עד כאן מהאולפן הפתוח, הפסקה קלה, אחר כך המבזק, לילה טוב.